חצוף, אז איך הוא נהנה? ממש חצוף. ככה את מרשה לו ליהנות? נתן לי אותה. נו מה? די, נמאס לי. אני החלטתי שהשנה אני לא מנקה לפסח. אני צריכה כסף למנקה. מה איפה שיש כסף למנקה? אתה לא רוצה להביא לי מנקה? סבבה. תעזור לי. אני אעזור לך, מה צריך לעשות? אז ככה, קודם כל, אנחנו צריכים לנקות את הפאנלים טוב, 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 טוב. אחרי הפאנלים אנחנו צריכים לנקות את החריצים בין הספות, שזה מאוד חשוב. אחר כך אנחנו צריכים לנקות את הבוידה, ואחרי הבוידה אנחנו... צריכים לנקות את המקלדת של המחשב אוט-אוט. אוט-אוט? אוט-אוט. ואז אנחנו צריכים לנקות את האקווריום דג-דג, אחרי האקווריום צריכים לנקות את כל הארונות מטבח, ולסיום אנחנו צריכים לנקות את המרצפות עם קיסם. כמה עולה מנקה? 1,000 שקל. 1,000 שקל מנקה? זה לא נקרא מרגע זנגות של פסח. טוב, אין עליהם זומן פה. עכשיו מקבלת גם אשראי. איזה מנקה מקבלת אשראי? אסף, תתעורר 2017. 1,000 שקל. בעיקר זה 1,200. איך 1,200? אמרת 1,000. איך היא תגיע? זה לא כל הנסיעות. טוב, מאמי, לך, לך תשחק בסוני, אני אטפל בזה, שלא תפריע על המנקה. לך, הכל טוב, הכל טוב. יאללה, בוא נקה, לא הלך, בואי. איזה קרן, את לא רוצה להזמין מנקה? איזה מנקה, אני קיני אתמול, בואי כבר, ראיתי מה שיש את הזרה, בואי. שמחה רבה, שמחה רבה, אביבי.